שלום ילדים, מה שלומכם? שלום. שלום, בוא נראה מי הגיע היום. אז יש לנו את? ביאן. כן. אייל! תאל. מאיה. מה שלומכם? בסדר. אנחנו לבושים קצר, אבל לפני מספר ימים עוד כבר אפילו לבשנו מעיל, אני לא יודעת, אבל סוודר לבשתם? לא. אני כן. אני סוואטר. כן, כי כבר... אני מאי וזה כן. כן, היה קר. אנחנו עוד מעט, ממש כבר בתוך איזה עונה? חורף. חורף. ואייל, לכבוד החורף, הכין לנו הפתעה. אתם יודעים מה הוא הכין לנו? מה? תראה להם מה יש לך פה, בתספורת. ברק! למה זה קשור לחורף? זה יורה ברקים. כי יש ברקים בחורף. אתם זוכרים את הברקים? כן. מה יותר מפחיד, ברק או רעם? או שש... שום רעם. שתיהם. שתיהם הכי מפחידים. לא ברק, ברק הוא יכול לחשבל אותך. זה עושה רעש. רגע, אז בוא נשאל. ביאן, מה את רוצה להגיד? אחד, הברק והרעם, כי אחד עושה כזה רעש, ואחד כזה עושה ניצוץ כזה מפחיד בשמיים. ומה אותך מפחיד בזה? כלום. לא ברק ולא רעם? לא. פשוט, הגיבור. תאל, את פוחדת כשיש רעמים וברקים? רעמים, הם בדרך כלל ככה מאוד מאוד מאוד... מאוד חזקים. הם גם רעשים וגם יכולים לשרוף אותך. את מדברת על הברק. כן. מה היה? אני מפחדת רק מרעם. כי ברק הוא לא יכול לפגוע בך. את יודעת, אתם רוצים שאני אספר לכם משהו? סוד? כשהייתי ילדה וממש פחדתי מרעמים, כי זה רעש מחריש אוזניים באמצע הלילה, אז אמרו לי בבית, זה מישהו שם למעלה מגלגל חוויות. וזה באמת נשמע כמו איזה חבית שמתגלגלת, נכון? נכון. זה היה משעשע אותי, וזה פחות הפחיד אותי. מה הכי, הכי כיף בחורף? לשחק בשלג. מה היה? את אוהבת את השלג, ומה את אוהבת האל? אני אוהבת שיש, אני אמרתי לאמא שלי שבא לי לעשות ביום של החורף, יש משחק הזה של כדורים, שמכינים כדורים וזורקים אחד על השני. כדורי שלג? כן. ביאן, מה את אוהבת מאוד בשלג, מהחורף? אני אוהבת לקפוץ בשלוליות. כי זה משפריץ, וזה כיף. כן, יש משהו נחמד בחורף. ויש... מה אתם הכי אוהבים לאכול בחורף, למשל? אני... יש... כן, אייל? אני הכי אוהב לאכול... קרח. קרח בחורף? כן. אני מעדיפה מרק חם. אני מעדיפה שוקו חם. שוקו חם. אני אוהבת לשתות ברד ולאכול את המוג שאני חייבת. את הדייסה שאני חייבת. יש לי דייסה. ביאן, יש לך איזה משהו שאת מאוד אוהבת בחורף ורוצה לספר גם כן על מה? מרק הדשים של אמא ואת השוקו שלה. מרק עדשים של אימא ושוקו שלה. נא לרשום לי מתכון, בבקשה. למרק העדשים של אימא. אוקיי. נשמע מפתה, כי בחורף, בקיץ לא כל כך כיף לשתות מרק חם. נכון? זה לא כל כך מתאים. כי כבר חם בכלל, אנחנו רוצים לאכול משהו כזה. בחורף מותר קצת לקחת מרק, כי זה מחמם. כי זה מחמם וקר בחוץ, אז יש משהו נחמד. אבל גם... ובחוץ חם, אז יכולים לאכול בבית משהו קר. נכון, בקיץ. אני אוהבת לאכול בקיץ קרח. כן, כדי להצטנן ולהתקרר. אתם יודעים שבחורף שמתם לב שנהיה חשוך הרבה יותר מוקדם? נכון. כן, כי זה שעון חורף ושעון קיץ. לא. כי השעון חורף הוא יותר קטן מהשעון קיץ. ואז נהיה לנו בעצם חשוך יותר מוקדם. מאיה, את רוצה להגיד עוד משהו על זה? כן. על החושך המוקדם? בגלל שהחושך מוקדם מעבירים את השעה אחורה. ככה שאם מחשיך ב-5 לפי שעון חורף, אז שלא יחשיך לנו ב-4. אז הם כאילו בעצם עוזרים לנו. כן. בחורף זאת העונה שאתם הכי אוהבים, או שיש עונה שאתם מעדיפים? כן. נתחיל מהצד הזה. אני לא אוהבת החורף. את לא אוהבת את החורף. דיברנו כמה כיף בחורף, אבל את לא אוהבת את החורף. אני אוהבת את הקיץ. הכי כיף. כן? מה את אוהבת? טוב, טיפה אני אוהבת את החורף. יש לך יום הולדת בחורף, את ילדת חורף. אני חושבת שגם אייל אמר שיש לו יום הולדת בחורף, נכון? גם אני. אבל אני לא כל כך אוהבת. זה ממש
משקרות. כי הקיץ הכי חם וכיף, ולא צריך להיות כל הזמן בבית. יכולים לצאת לשחק. נכון, נכון. ואת, יאללה, איזה עונה אתה הכי אוהב? אני אוהב קיץ, סתיו וחורף. אני הכי אוהבת את הקיץ, כי אפשר ללכת לים ולבריכה, וכיף שחם ולא שקר. אנחנו עכשיו הולכים לומר שלום לצופים שלנו. אז כולנו ביחד מנפנפים לשלום ואומרים שלום. שלוש, ארבע, ו... שלום! שלום!